ברכה סלע, מזכירת העיר חיפה, בעיריית חיפה. חיפה רואה לנגד עיניה לקדם את השותפות בין יהודים וערבים בנושאים שונים, בנושאים עסקיים, בנושאים חברתיים, אבל במיוחד בנושאים תרבותיים. ובעצם ימים אלה עיריית חיפה כבר לפני 17 שנה החליטה לעשות אירוע מיוחד במינו שנקרא החג של החגים, בו מציינים היהודים את חג החנוכה, הנוצרים את הקריסמס, ומעת לעת לפי לוח השנה המוסלמים את עיד אל אדחה או את עיד אל פיטר או את הרמדאן. חיפה משקיעה בכך תקציבים רבים על מנת וגדולים על מנת להצליח באירוע מיוחד זה, אבל בנוסף היא משקיעה גם במשך כל השנה בפרויקטים שעניינם דו-קיום ושותפות, כמו למשל ראש העיר שלנו החליט שכל ילד החל מכיתה ב' ילמד ערבית מדוברת, במיוחד בבתי ספר היהודים, על מנת שאנחנו נכיר, שהילדים שלנו יכירו את האחרים שגרו גרים שהם למעשה השכנים שלנו. לדוגמה נוספת, אמנם בנסיבות לא כל כך נעימות, במסגרת מלחמת לבנון השנייה, אף תושב ערבי לא עזב את העיר, למרות שהם מלבנון קראו לתושבי הערבים של חיפה לעזוב את העיר. כולם נשארו כאן, קיבלו את כל הסיוע הנדרש בין יהודים וערבים, ובאמת הם חוו איתנו את המלחמה בעל כורחם. זוהי חיפה, ולכן אני מאמינה שיגיע השלום לעולמנו, חיפה תהיה הדוגמה והמופת למקום של שפיות, של היגיון, שאפשר לחיות ביחד, יהודים, ערבים, נוצרים, מוסלמים, זה בצד זה, בידידות, באחווה ובשיתוף פעולה. באופן אישי, הפסטיבל הזה בשבילי הוא דרך החינוך שבה חינכתי את ילדיי. יש לי 3 ילדים. לסובלנות וסבלנות, הקשבה, נימוס ודרך ארץ. וזה, אם אתה מחנך את ילדיך מהבית, לאותם ערכים, הרי שהם גדלים, הם הופכים להיות אנשים יותר טובים, סביבה יותר טובה. וזה מה שאנחנו מנסים לשדר כאן בחיפה, בבתי הספר, דרך מועדון הרוטרי, באמצעות בית הגפן, שזה הבית המוביל בחיפה.